前来他为了唐学一年多学校的地图的多数多年能给麻烦然后他就雄威系的麻多数多年能给麻烦קודם כל, גנה תוהה מה, מה כדאי לעשות עכשיו. כדאי לעשות, יש לכם איזה שהם שאלות, או אתם רוצים לעשות דיון על הדברים שהוא אמר בשיעור של הבוקר, או שנתחיל עם הטקסט העיקרי. מה לכם? טקסט. רוצים לעשות על זה דיון? אוקיי, אז אני אחזור לשאלה. גנה דיבר על המקור של של העושר כטיפוח אלטרואיזם או דאגה לזולת. כשאת חושבת על זה, את אומרת שזה מעלה אצלך בתודעה הרבה מאוד קונפליקטים. לפי החשיבה והחינוך המערבי או החינוך שאותו אנחנו מקבלים. תדעי, גנה, דקיגי צווה די צ'אמצה דן פנסם ג'אס דן סוי בה. Then the Nazo didn't chill out. The love John chain by dry, and I also somewhat tantine by dry, fish it, champagne, and jumps a chair, the down, not so love John chair, the Ganda, the Wachi, Sansai, Tongi, those chins and villa, jumps it down, handsome, the taller son of Tawaina, that is so surrounded, the Ganda Mambo, Neon Cigarettes, Grand Summers. Okay. Dungenji tawa di ta di sungi wari rang jenzi isi wari ji rang jenzi che anila ta cho jine rang jenzi ka cho jine anila ta denpa jinbe denzi nye de ta di isi wari nga ju dungen tamje ji tawa isi wari ta ji rang jenzi sugi zamba kari cha yu wari si na henji kong suwa na xin che nga ju su da su yin suwa ina ngay nye su tay khombe wangdi tay jewa ngama dan tuzu tay kaya lawa yin jewa ni jewa, jewa ni jewa na lo ngaa se me rangi dedo dikona ma to rangi dewa dan dungen dip samlo ma to shen tuzu tay ane la di shara yungu yaw ma re samlo kogu yaw ma re shen ki dedo la samlo kogu yaw ma re tay dine yin zang an sem te kustogo shi wu cha yungu wa rang jen zin shen dedo la samlo ma tangwa che rang jibo sui samba samlo pusu togo cha yungu di cha yungu zamba ane la kye ra je kanye ra to zi teo su na ane sui ma tu me cha yungu wa ta di ma yungu che rang le shen a zo che wa re si chine shen ben ki samlo pa tang yungu zamba sem de pa ku yungu cha yungu tanda a buti chi ta sui du zamba sem kye wa si yungu sem kye sui du zamba sem kya kye sem kari kya kye wa re si na ta rang chen zi si na su chi ku mi du samlo ku yungu ma ro wa ta di le pa to pa samlo kya chi wa tang chi chi shen da su ye rang chi pa chi chan rang ye a dewa di hu yungu re dungen di hu yungu ma re de nang xin che rang yi chen zi gui pa kasan rang yi ma nam kasan di
만주 조화 군장 된다바 통의 조화 조의 쿠르체베 송한 신체 아니라 랑 대화 등에 미도바 나신 샘제 시에 수직이나 다 치 남주 또 또서 마다 잠지레 마도 샘이 땡 나와라 등에 미도바 대화 대화 직중나 차이로 제자 아 디 랑 라페 라메 아니라 샘파 또서 자제 샤와이나 아니사 소소라 강에 또 또서 체 대화이나 과 충중의 차지 그게 차지 제자 아 제가 던지 공수 안에 신제 소수 뒤 균등이 삼로 땅당 대단 왜 내도 이제 또 스튜디오 말에 대해서 כן, אני מסכים איתך, מסכים איתך ב-100%. וזה לא רק אנחנו בחינוך המערבי, אפשר לומר שרוב האנשים שחיים על פני כדור הארץ הזה, הדרך שבה הם חושבים, הדרך שבה הם מתנהגים, לא תואמת את את הערכים האלה שנמצאים במסורת הבודיסטית, שמדברת על אהבה, דאגה לזולת ואלטרואיזם. אז בעצם משהו שמשותף לרובנו. אבל שוב, אם מסתכלים על זה מנקודת המבט הבודהיסטית, כאשר השורש של הסבל, או המקור של הסבל, מוסבר מבחינת נקודת המבט של הבודהיזם, נאמר שזה כרוך בתודעה שנקראת הוקרת העצמי, זאת אומרת, גישה מסוימת שנקראת גישת הוקרת העצמי. לפעמים גם מדברים לא רק על הוקרת העצמי, אלא גם על סוג גישה אחרת, תודעה אחרת, שאוחזת בקיום כקיום אמיתי, כאן שנקרא, היא אוחזת בעצמי, כאילו שמתקיים באופן אמיתי. אז שורש הסבל, המקור של הסבל שלנו, מיוחס או להוקרת העצמי, או לאחיזה בקיום של עצמי כקיום אמיתי. לא רק שבמהלך החיים האלה, המחשבות שלנו, הגישות שלנו, המעשים שאנחנו עושים הם נעוצים או הם שרויים בהוקרת העצמי, אלא זאת גישה שקיימת ברצף התודעה שלנו מהחיים הקודמים ואלה שהיו, החיים שהיו לפני כן. נאמר בעצם שמזמן ללא ראשית, הגישה העיקרית שלנו מסתמכת על הוקרת העצמי, הוקרת עצמנו. וזה המקור של הסבל שאותו אנחנו חווים. אנחנו רגילים לחשוב רק על עצמנו, רק על האושר שלי, ההנאה שלי, הנוחות שלי. זאת הדרך שבה אנחנו רגילים לחשוב, וזאת הדרך שגם אנחנו נוהגים בעצמנו ובאחרים. קודם כל לשים את עצמנו, את האושר שלנו, את ההנאה שלנו, את הנוחות שלנו, בראש העדיפות שלנו. אנחנו כל כך רגילים לחשוב על זה ככה, שאנחנו לא הם יכולים או לא מסוגלים לחשוב על הזולת. מבחינה מסוימת, אפשר לומר שנעשינו צרי מוחין בגלל התודעה הזאת, הגישה הזאת של הוקרת העצמי. והיא גורמת לכך שכאשר אנחנו נתקלים בבעיה מסוימת, בקושי, שאפילו קושי קטן, הוא נהיה קשה לאין שיעור, הוא נראה לנו קשה לאין שיעור, כי אנחנו הפכנו להיות צרי מוחין. בגלל הוקרת העצמי. אז הבודיזם מדבר על הפחתה והכחדת או הסרת הוקרת העצמי וטיפוח של גישה שונה שנקראת הוקרת הזולת. שבעצם מה שאנחנו מדברים על, הגישה הזאת שאנחנו מדברים עליה, כאשר אנחנו מטפחים מה שנקרא בודיצ'יטה. בודיצ'יטה היא מילה שלקוחה מהמסורת ההודית. בעברית אנחנו אפשר לקרוא לזה תודעת הערה. יש מילים שונות או מילים נרדפות שמשתמשים בהן בשפה ההודית וגם בשפה הטיבטית, שמתייחסים לאותה גישה של תודעת הערה. תודעת הערה, בודיצ'יטה, או כינון התודעה. כינון התודעה מתייחס לכינון תודעה שהיא תודעה שהיא יותר רחבת אופקים. לא צרת מוחין, אלא רחבת אופקים. מה שאנחנו רוצים לטפח הוא לא גישה שנעוצה בהוקרת העצמי, אלא גישה שטוענת בתועלת הזולת, או הוקרת הזולת. לזהות, קודם כל לזהות ש,
בדיוק כמוני. כל אחד ואחת רוצים להיות מאושרים, ולא רוצים לחוות אף סוג של סבל, אפילו הפעות ביותר. אז קודם כל אנחנו מתחילים בלזהות שבכל מה שאנחנו עושים במהלך חיינו, אנחנו עושים את זה על סמך השאיפה הבסיסית הזאת, שנחווה איזושהי הנאה, או איזושהי נוחות, איזשהו עושר, ושלא נחווה אף סוג של סבל, אפילו הפעות ביותר. ואז אנחנו מסיבים את תשומת ליבנו לזה שזה לא שאנחנו לבד בשאיפה הזאת, אלא כל אחד ואחת מאיתנו, כל הזולת, יש להם בדיוק את אותה שאיפה. אנחנו יצורים או בעלי תודעה שבאים בגדלים מסוימים, צורות שונות, בצורות או מצבי קיום שונים. אז למרות שיש שוני גדול בסוגי הגוף שלנו, בגודל של הגוף, במצבי הקיום, עדיין דבר אחד שמשותף לכולנו הוא השאיפה הבסיסית, לא לחוות אף סוג של סבל או כאב ולהיות מאושר או לחוות הנאה או נוחות מסוימת. אז אנחנו רוצים קודם כל להסב את תשומת ליבנו שזה משהו שמשותף לכולם. ואם נצליח במצבים מסוימים שבהם אנחנו חווים קושי, בעיה מסוימת, כאב מסוים, להסב את תשומת ליבנו שזה לא רק שאנחנו חווים את הקושי הזה, אלא גם כל בעלי התודעה האחרים חווים קשיים ובעיות, וכולם רוצים להיות מאושרים, ואף אחד מאיתנו לא רוצה לסבול, אז נוכל לשנות את הגישה, את הפרספקטיבה שלנו, בצורה כזאת שהבעיה שאותה אנחנו חווים, פתאום הופכת להיות בעיה פעוטה, בעיה קטנה, כאשר אנחנו מצליחים לחשוב על הזולת. ကျန်တဲ့အနေလာကျန်တဲ့တရန်ကျင်းစင်းစင်းဒီငါတို့ချမ်းရွေလေရွေတယ်ခေါ်အရှင်သာလူသူမှာလေတန်တော့ငါတို့ချမ်းရွေလေအနေလာပန်မောင်ကိုရှေဘောကြီးခွန်တီတဲ့ရှေဘောရှုချင်ပေါ်ရယ်တဲ့ချင်းသံကြီးပန်နာရန်ကျော်ဝစင်းပြီးကျင်းစင်းခါဆွေရှုချေဝရွေပဲဆွေကြီးအချမ်းသာကလေးကလေးတားကျန်နန်တာအမိခါဆွေရန်ကျင်းစင်းရှုချေဝရွေတယ်ဝရင်နာယ ko a nyere nyere mizi kye na lo la ko a di kange manga che sembra che ok chen de ane la da den de sin nan da ta che nan da a ran chen zi kha zhe shu che wa yu na ya di a kang ye yong da to chu su na lang sang zhe ma de ni ane la kong zhe yu de mai ke yong de cha do yong de 都是他们这些人接完这边经济得了点的用的给我的的确他现接完这边经济是哪的啊强制是哪的强制我就觉得受钱不得要买的在啊马上也要的我的啊这那边啊这人给他们被你你读了啊你老在我老说话就是这春春节也要的我的他就啊受钱完的的他就把牙签的提月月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 
tele jache sa chila pa samlo ta na da la dinde sigi ware manzo zambulin di ani la chi a miri te a chi kharsore so sode ne da mane de a khawa ra le gwa sa na chi zo ti na lo la chamji a ti chamji a chowa de ani la chi ne de wa yi na ta phe je a zambulin di na lo la chi zo ne thwe ya ma re re do tele ya go ji gong ba xie na da 참제 가서 쇼체베 디 여베 쓰기 디 강라 요세 아 지소 다라 또스 시대다 행자 체요 다 아 지소 강시라 참제 시다 메 대와체 참제 가서 쇼 총도 참제 아 디 가르스네 다 아 삼로 따에데 가서 쇼 총도 침바이나야 잠불리 코나 내다 아 쥐지 셈제 담도 마세 뇌지 지된 코나야 내 만네데 지직 제데 폐제 아 참제라 라레 ते याहो गंबा शे नंदा ते ते लोजु तोला या चिक ताजे छे ता लाबार तो थारे पासा अनि ला जंबलिंग दी ने दान दा तुजु चाले ते ते से सिमजु छे जे देवा ये ना तुजु चे मजु गो सु थोंग दे जे रे वा समलो ता मा ता जे रे मा तो शे आ जे जे या यो रे नि नि या यो रे से ते ते मा इन बा छे को आ मी नाम जे दे पे जे दान देवा ये ना दि दे छे जे दा आ चाम से ते ते शे वो जे के छे
rang ge ji ku ngue ne sam ta wa ya ya a ge ji mu ja ji na ji ka su ne mi zan ji na lo la chi sam ji chang ji shu che wa yue zui ji mi zan de a ne la ji wa yin lo chi de jo tian jin zong ma zong ne zu ka ga de a ne la ji chang ji cho wa de a ne la shi ra me de wa yin na chi de jo tian jin zong bu xi wo ji yue de wa yin na ya gan da ji wo yo ma de de a ma zu chang me ha ku ta pa ja che sa la chang na ji zo आने जंबुले ची बने गांदा चमसे ती पे शो जा शिदे ना छ छ सर शो जे कैच म यस ओन दिले अस दि माजु सिमजो ना शवा य ना आ ताजे छे दे वय न हेजे आ छे तो छे सर गिशाशल आ गिशाश ओ आ गिशाओ नतिया लो किवत עצמנו משהו שקיים אצל כולנו אם נבדוק את עצמנו מצב התודעה שלנו, רצף התודעה שלנו, נוכל לראות שלכולנו יש את הגישה הזאת של הוקרת העצמי. לא רק שיש את זה לכולנו, זו גישה שאנחנו כולנו רגילים בה. פיתחנו הרגל של להוקיר את עצמנו, ולחלקנו יש נטייה גדולה יותר להוקיר את עצמנו, לחלקנו יש נטייה קטנה יותר להוקיר את עצמנו. אם נבדוק את זה ברוגע, אם ניתן לזה הרבה מאוד מחשבה, נוכל לראות, אם נבדוק גם, נסתכל על אנשים סביבנו, נוכל לראות שמי שיש לו את הגישה הזאת של הוקרת העצמי, שהיא גישה יותר גדולה, יותר חזקה, הוא מישהו שבדרך כלל חווה יותר קשיים ויותר בעיות. מישהו שרוי במצבי תודעה שהם אוכרים יותר. מצבי תודעה כמו כעס ושנאה, בקנאה, במצבי תודה אחרים אחרים, כולם נוצאים בהוקרת העצמי, וככל שהוקרת העצמי היא גדולה יותר או רחבה יותר, ככה הכעס הוא יותר גדול והשנאה יותר גדולה והקנאה וכולי, הם גם הופכים להיות יותר גדולים או חזקים, וכולם נוצאים בהוקרת העצמי. ולעומת זאת יש את הגישה של הוקרת הזולת, שהיא בעצם דרך אחרת להתייחס לאהבה, או לדאגה לזולת. אז לא רק שנוכל לזהות שכולנו רגילים בהוקרת העצמי, נוכל גם לזהות שיש לנו גם רמה מסוימת של הוקרת הזולת. זה לא שאנחנו נעדרים לגמרי או חפים לגמרי מהוקרת הזולת, אלא יש לנו גם ברצף התודעה שלנו גם איזושהי רמה מסוימת, יכול להיות שהיא פחותה מדי או קטנה מדי, אבל יש לנו, עדיין אפשר לומר שיש לנו את זה. כי נוכל לדוגמה לראות את את היחסים שיש לנו עם בני המשפחה שלנו, אלה שקרובים אלינו, חברים קרובים, אחים, אחיות, הורים וכולי, ולראות, לזהות שיש לנו איזושהי דאגה מסוימת, אהבה או דאגה, הוקרת אלה שקרובים אלינו. ככה שאם הם חווים איזושהי בעיה מסוימת או קושי מסוים, אז נרצה לעשות ככל שניתן, ככל שנוכל, נרצה לעשות משהו עבורם כדי הם לעזור להם או להפחית או להסיר את הסבל שאותו הם חווים. אז אם נתחיל קודם כל לראות את הרמה מסוימת של דאגה לזולת שכן קיימת אצלנו בתודעה, ומעבר לזה גם להתבונן בזה בצורה יותר גלובלית, להסתכל על העולם הזה שבו אנחנו חיים ולחשוב על כך שחברות שהן חברות שיכולות להיות משגשגות לאורך יותר זמן, הן חברות שיש בהן רמה גבוהה יותר של דאגה לזולת, של אהבה בין אחד לשני או דאגה לזולת. וחברות שיש בהן רמה פחותה יותר של דאגה לזולת, אהבה, הן חברות שחוות הרבה מאוד בעיות. יש קושי בסגסוג, סגסוג של הפרט וסגסוג של החברה. אז נוכל גם לזהות את הערך בהוקרת הזולת. לא רק זה, אלא נוכל להגיד שברמה הכי בסיסית, ללא אהבה ולא לדאגה לזולת, לא נוכל לשרוד בעולם הזה. לא רק הסגסוג, אלא ברמה הכי בסיסית, היכולת להישאר בחיים, לשרוד, גם כרוכה באהבה לזולת, בדאגה לזולת. נוכל לראות את זה נקודת מבט היסטורית, נוכל גם לראות את זה בהתבוננות בעולם שבו אנחנו חיים בהווה. אם נחשוב על זה או נקבל את המוצא, נחשוב על זה או נקבל את
מושגים שבהם אנחנו משתמשים, מושגים כמו אהבה, דאגה לזולת, הוקרת העצמי וכולי, אם נחשוב על זה או לא נחשוב על זה, באופן מאוד בסיסי, היכולת שלנו לשרוד ולשגשג כרוכה באיזושהי דאגה שיש לזולת אלינו ואנחנו לזולת. כמו שיש איזה, יש איזשהו טקסט בודהיסטי שאומר שכל הבעיות, כל הקשיים בעולם עולים או נעוצים בהוקרת העצמי, וכל הדברים הכרוכים, כל הדברים הטובים כרוכים בהוקרת הזולת. נוכל לראות את זה מנקודת מבט מצומצמת, לראות את את סוגי היחסים שיש לנו בין בני המשפחה, בבית שלנו. משפחה שיש לה גישה של הוקרת הזולת שהיא גישה גדולה יותר או רחבה יותר. משפחה שיש בה ערכים של אהבה, דאגה לזולת שהם עצומים יותר. ומשפחה שהיא יותר שמחה, שנתקלת בפחות בעיות. ואם יש פחות אהבה ופחות דאגה לזולת ביחידה המשפחית הקטנה שלנו, אז יש הרבה יותר קשיים והרבה יותר בעיות שאיתם אנחנו מתמודדים. אז אפשר לחשוב על זה קודם כל ברמה האישית, איך זה קיים, איך הגישות האלה קיימות אצלנו בתודעה, להרחיב את זה לבני המשפחה שלנו ולאנשים הקרובים אלינו, ואז להסתכל על זה בצורה יותר גלובלית, ולראות שלמרות שהדרך שבה אנחנו רגילים לחשוב היא דרך שנעוצה בהוקרת העצמי, אם נטרח גישה הפוכה שהיא הוקרת הזולת, אז זה יביא לתוצאות טובות יותר. אני צמצא סגנתי, אני לא צ'נגנצו לה, שידי צ'יועד היועד, אינה יפה צ'טו, אני חוזו ימנה, אני לא קונטי את מה אתם באינה, נהן שו שו ג'י, יעקי איזה רמידו, כל הכנגה, שאו זה קל לדעגו. תא צמצא דוצ'ו, אני לא קונטו סרסו, נהי סרסו, צ'טו דם. לכולנו יש את הבסיס של אהבה ודאגה לזולת. למרות שיש לנו בבסיס רמה מסוימת של דאגה ושל דאגה לזולת, של אהבה, זה לא שללא מאמץ, ללא השקעה, הם יגברו ויסקו בתודעה שלנו. זה לא קיים אצלנו באופן טבעי שלא כרוך במאמץ. לעומת זאת, מצבי תודה שמצבי תודה אוכלים, כמו קנאה ושנאה וגאווה וחס, אנחנו כל כך מורגלים בהם, שנראה שהם קיימים אצלנו ברצף התודה באופן אוטומטי, באופן טבעי.
ככה שאם נסתכל על זה בצורה יומיומית ונראה מופעים מסוימים, נתבונן במופעים מסוימים של תודעות אוכחות, מצבי תודעה אוכחים כמו כעס וקנאה וגאווה וכולי, נוכל גם לראות שכאשר הם הופכים להיות חזקים יותר, חזקים ויותר חזקים ויותר חזקים, ככה גם הבעיות שאותם אנחנו חווים הן הופכות להיות יותר ויותר גדולות. אם נסתכל על כל הבעיות שאותם אנחנו חווים בעולם הזה, ואיך הן כרוכות במצבי תודעה שמצבי תודעה אוכחים, כמו קנאה וגאווה וקנאה וכו', נוכל גם לראות איך הן נעוצות בגישה של הוקרת העצמי, גישה שהיא הפוכה לגמרי מהוקרת הזולת. וככל שההוקרת העצמי היא חזקה יותר, גדולה יותר, ככה הכעס יותר גדול והקנאה יותר גדולה והגאווה והשנאה וכולי. יכול להיות שאנחנו לא חושבים על זה, שלא ניתן לזה את תשומת הלב, אבל באמת אם נתבונן בכל רצף, בכל אוסף מצבי התודעה האחרים שקיימים אצלנו ברצף התודעה, נוכל לראות איך הם נעוצים בהוקרת העצמי. יש לנו ברצף התודעה מה שנקרא רישומים, או באנגלית imprints, של כל מצבי התודעה האחרים האלה, של כעס וקנאה ושנאה וכולי. שכאשר אנחנו נתקלים בתנאים שהם תנאים נאותים לעלייה או לחינון של כעס ושנאה וכולי, מצבי התודעה האחרים האלה מתגלים בצורה חזקה. אז זה לא שבכל רגע ורגע כולם קיימים אצלנו בצורה גלויה, בצורה חזקה, אלא כאשר אנחנו נתקלים בתנאים הנאותים למופע גלוי וחזק של מצבי התודעה האחרים האלה, הם עולים אצלנו ברצף התודעה. ובתלות במצבי תודעה אוכחים כמו כעס ושנאה וכולי, אנחנו מבצעים פעולות פיזיות או פעולות ורבליות. אנחנו מבצעים פעולות שהן פוגעות בנו ובזולת, כמו להוליך שולל, לשקר, לגנוב וכולי. כל הפעולות השלוליות האלה הם מונעים על ידי מצבי תודעה שמצבי תודעה אוכחים שנעוצים בהוקרת העצמי. יכול להיות שלא נחשוב על זה, אבל באמת אם נחשוב על זה ונחקור את זה, נוכל לראות על סמך הניסיון האישי שלנו שככה הדברים, ככה אנחנו מבצעים פעולות שהן פעולות שליליות שמונעות על ידי מצבי תודעה אחרים שנעוצים בהוקרת העצמי. Mishu tajo kante re chung dewa yina de tamche di nyumo kondo tangbo a shiden di rang jen zin di che ten shiwa na shi ta di wangi anila ngaye tajo jen zin dinde ji gune lan de re chung dewa di gyaji gyatamba tajo wa la pen sim ji gune lan de mishu tajo skin di tam ya chanju senpa tang duzu tele nezu ka re ma to che tang zambulin di na lo la tol shik anila rang shin kante ji yin dewa yina ya nyumo tete dewa cha yung go le. Da lo ju na lo la lekwe cha kante je yue dewa yi le di a zawa di chamzi a jen je le, chamzi je le dene chung dewa di ane ta je du go le. Je da a dor du ne, don du ne shi wa yi na pe jen a lo ju tani xin ju che dewa yi na ro zi a ron zi su ting ri ting go. אם נבחן את זה מנקודת מבט היסטורית, נסתכל על מאורעות שונים במהלך ההיסטוריה, מאורעות שונים שהיו כרוכים בקונפליקטים גדולים, במלחמות איומות, בהרס של מקומות או של אוכלוסיות מסוימות, נוכל לראות שכל המאורעות האלה נעוצים בגישות של קנאה וגאווה, תחרותיות, כעס, שנאה, שכרוכים בהוקרת העצמי. לסוג מתרגלים מסוים שנקרא בודיסאטות, יש כמובן גישות אחרות, אבל אם נתעלם לרגע מבודיסאטות ונראה איך הדברים מתקיימים לא רק בהווה בעולם הזה, אלא גם מנקודת מבטה של ההיסטוריה, נוכל לראות שכל הבעיות, כל הקונפליקטים, כל המלחמות, כולם נעוצים בגישות ומצבי תודעה אחרים של קנאה, גאווה, תחרותיות, כעס וכולי. בכל דבר טוב שקיים בעולם הזה,
כל יצירה שהיא יצירה טובה, כרוכה בהוקרת הזולת, באהבה ודאגה לזולת. אם נתראה, האם בעבר היו רגשות אחרים שהיו, או סליחה, אם נתראה עם, עם החוזק של מצבי התודעה האחרים שהיו קיימים בעבר, היה קטן יותר מהעמדות והרגשות האחרים שקיימים בהווה, בעולם, האם פעם המצב היה טוב יותר ועכשיו המצב גרוע, גם לא חושב אותו אם אפשר לומר את זה. מה שכן ניתן לומר זה ש... כאשר אנחנו נשלטים על ידי מצבי תודעה אחרים, כמו כעס, קנאה וכולי, בהווה יש לנו יכולת הרבה יותר גדולה, הרבה יותר טובה, להרוס את העולם סביבנו, או לפגוע בעולם סביבנו. פעם היו לנו יכולות פחותות יותר. היום יש לנו יכולות עצומות להסב הרס וכאב או פגיעה לעולם סביבנו. האם אפשר לומר שזה בגלל כעס או שנאה גדולים יותר, גנה לא בטוח. מה שכן בטוח זה שיש לנו יכולת גדולה יותר לגרום סבל או הרס לזולת. אם נבחן את זה מנקודת מבט היסטורית, נוכל גם לראות את זה. גנה אומר שבמובן מסוים אתם יותר החינוך או הידע שלכם הוא הרבה יותר נרחב מהידע שלו לגבי היסטוריה. זה נקודה טובה לחשוב עליה ולראות את לבחון את הנקודות שגן למעלה. מה תגיד תמורה שיבה תא תיבה גוצו נא ישראלי פעם תיבה זויה יום אז תא יום תיבה שנדה תגיד לו שנדה קומן. אז כמו שגן אמר בתחילת השיעור הזה, אשמח הניסיון שלו עם לימוד קהל שהוא קהל ישראלי, לשאלות אין סוף. אז הייתה שאלה אחת, עכשיו זה נראה שיש עוד שאלה. אז גן תוהה מה לעשות, אם להתחיל עם הטקסט או לקחת עוד שאלה, אז הוא אומר, בואו ניקח עוד שאלה ואחרי זה נתחיל עם הטקסט. אוקיי, אז מה ההגדרה הבודהיסטית לאושר? כי אנחנו אומרים שכולנו שואפים לאושר, רוצים אושר, אבל לכל אחד ואחת מאיתנו יש הגדרה שונה לאושר. אז האם יש דרך מסוימת בבודהיזם להגדיר מהו אושר? צ'זן דאוסה די דילצני יורבס. זה תאווה. כאן זה נא. דאוותנדומה. נעצור צ'ידן של דאוותוגי יורס, דנל לגיונה. הנה פשר, נעצור סמצ'ן מנג'אוי, נעצור ינדי. דבא קיים בדיין, קוצה מנדר מנדר יוסרסה, שזה נמבה צ'וטונה, דבא קיים בדי, דבא קיים בדי, דילה, סניור ודבא ינתח בקרי, מין דשגיה ירבס, דשגיה ירבס. תדי, דבא דומס, גנדי, נמבה צ'ק שעה צ'ק, תמי, תרעני מנגו שיעו זו, דבא לבא ומה מנגו שיעו דבא, דה תשעים דו צ'נה, דומן גרית, תלעי, תרע מנגו שיעו זו, רדי, נמבה דבא צ'ק, अरे ला शंदा की देवा से तुझे ये वाचे रे ये वामारे ता देवा दं तुम्हें सेंडी आ तो दे अरे ला छोवे दिन शेर दी वारे ला ता छोवा दे ला लुशे को जो छोवा से जो ना ईजी अरे ला ता ईशे को जो छोवा देवा से नियम वारे ता दे ना ने ईशे को जो छोवा देवा दे ओके चुवा दे शो याव चुंस दिन
כאשר אנחנו מדברים על על עושר או סבל מבחינת מבט בודהיסטית, אנחנו משתמשים במילה אחת, או בעושר או בסבל, אבל כאשר מסבירים אותם, אז יש הרבה מאוד סוגים ורמות של עושר או של סבל. אחת הבעיות היא שמתרגמים את המילים האלה משפה אחרת, והמקור הוא שפה הרודית, אז צריך לבחור מילה אחת להשתמש בה. בשפה אחרת יש לה הרבה מאוד רמות, יש הרבה מאוד רמות שאפשר להבין אותה. בעצם בשפה אחרת, אנגלית או עברית, בוחרים מילה אחת ויש לה בדרך כלל רק מובן אחד. אז לאושר, לדוגמה, המילה שאנחנו משתמשים בה, אנחנו לא רק מתייחסים לזה, או המילה הזאת לא רק מדברת על אושר מנטלי, אלא גם על הנאה פיזית. בעצם אושר, אושר או הנאה או תחושה נוחות יכולה להיות או מנטלית או פיזית. אז זה שני סוגים, פיזי ומנטלי. אותו דבר
אפשר לומר לגבי הסבל, סבל יש, סבל או כאב, או תחושת אי נוחות, יש כזאת שהיא פיזית ויש כזאת שהיא מנטלית. השאלה שלך היא שאלה מאוד טובה, כי היא בעצם מחדדת את, סוג האושר שאותו אנחנו רוצים, ומהו הדבר שבעצם אנחנו מתמקדים בו בדרך כלל, כי האושר שאותו אנחנו בדרך כלל מחפשים, הוא בעצם ענה פיזית. או ענה מסוימת שאנחנו חווים תוך ידי שימוש בחמשת התודעות, תודעות החושים שלנו. אנחנו לא כך שמים לב לאושר המנטלי, הדבר העיקרי שבו אנחנו עוסקים, או כמעט היחידי שאנחנו עוסקים בו, הוא חמשת תודעות החושים שלנו. לדוגמה, תודעת העין שלנו, היא תופסת או אוחזת דברים שהם צורות וצבעים, ותודעת האף שלנו, היא תופסת או אוחזת בדברים, בריחות, וחוץ מזה, וכמו כן, אם נדבר על תודעת הלשון והאוזן ותודעת הגוף שלנו, הן אוחזות או הן אוחזות בטעמים ותחושות מסוימות, תחושות פיזיות או בתצורות מסוימות, חומרים מסוימים. אלה הדברים שבדרך כלל אנחנו מחפשים, או הדברים שאליהם אנחנו שואפים, אנחנו שואפים לחוות לחוות אירועים טובים יותר, או מהנים יותר, עם תודעות החושים שלנו, טעמים וצבעים וצורות ותחושות שהם יסבן לנו תחושה שהיא טובה יותר. אנחנו בדרך כלל לא ממש עוסקים בתחושה מנטלית שתהיה, אנחנו לא שואפים לתחושה מנטלית שהיא גדולה יותר, אנחנו בדרך כלל מתמקדים בתודעות החושים שלנו. למרות זאת, לתודעה המנטלית שלנו, לתחושה המנטלית, יש עוצמה שהיא הרבה יותר חזקה מהתחושה הפיזית. ואפשר לראות את זה בצורות שונות. אפשר להתבונן באירועים שבהם אנחנו, יש איזושהי תחושה פיזית מסוימת, או סיטואציה פיזית מסוימת, ותחושה מנטלית שהיא שונה, ולראות איזה מהם התחושות האלה הן חזקות יותר. לדוגמה, מי שיוצא לשדה הקרב מונה בכעס גדול, מונה על ידי כעס גדול ושנאה גדולה. אם במהלך הקרב הם יפגעו בצורה פיזית, אז לשנאה הגדולה ולכעס הגדול יש יכולת, שהם מצבי תודעה מנטליים, יש להם יכולת להתעלות מעל הכאב הפיזי. מי שמונה על ידי כעס גדול או חמה או שנאה גדולה, בדרך כלל הוא לא ירגיש את הכאב הפיזי, או ירגיש כאב פיזי שהוא כאב פחות יותר, ועדיין יהיה חדור כעס או שנאה שיוביל אותם לשדה הקרב. או אפשר להתבונן בסיטואציה שונה, סיטואציה אחרת, שבה יש לנו מבחינה פיזית את כל התנאים הנוחים, את כל התנאים התנאים המושלמים שיוכלו לאפשר לנו איזושהי הנאה מסוימת. יהיה לנו אוכל שהוא טוב ומזין או טעים, ושתייה טובה ובגדים נוחים, והמקום שבו נגור בו או נשב עליו יהיה מאוד נוח. אבל אם התודעה שלנו תהיה נסערת על ידי שנאה גדולה או קנאה או גאווה וכולי, התנאים הפיזיים האלה לא יבואו לכדי ביטוי באושר גדול, אלא שנאה, קנאה וכולי, הם אלה שהם יהיו מעלה מצבי התודעה שיגרמו לנו סבל, אפילו אם התנאים מסביבנו יהיו תנאים טובים. אז עכשיו להסתכל על הצירופים האלה של תנאים פיזיים וגישה או תודעה מנטלית, ולראות, לזהות את זה שהתודעה המנטלית שלנו היא הרבה יותר חזקה מאשר, או התחושה הפיזית, סליחה, התחושה המנטלית היא הרבה יותר משמעותית מהתחושה הפיזית. התחושה הפיזית של עושר או של הנאה היא תלויה במה שנקרא בבודהיזם פעולה טובה או פעולה חיובית. סבל או כאב הוא עולה בתלות בפעולה שהיא פעולה שלילית. פעולה שלילית או פעולה חיובית, סבל או כאב, הם לא דברים שמתקיימים בעצם טבעם הם, אלא דברים שתלויים בדברים אחרים. סבל תלוי
פעולה שביצענו בעבר, שהיא פעולה שלילית. פעולה שלילית נקראת פעולה שלילית בתלות בסבל שהיא מביאה. בגלל שהיא מביאה לסבל, היא נקראת פעולה שלילית. פעולה חיובית נקראת פעולה חיובית, כי התוצאה שהיא מביאה אליה היא תוצאה של הנאה או של עושר. אז סבל וכאב הם לא דברים ש... סבל או כאב או הנאה, עושר, הם לא דברים שמתקיימים בעצם טבעם הם או בעצם מהותם הם, אלא דברים שמתקיימים בתלות בדברים אחרים. אז האושר והסבל שאותם אנחנו חווים, ושוב, כדאי להכיר בזה שיש הרבה מאוד רמות שונות של אושר ושל סבל או כאב או הנאה, הם קודם כל מתחילים במחשבה על עצמי, אני, שהמחשבה שקיימת אצלנו ברצף התודעה הזה, לו אהיה מאושר, לו אני אהיה מאושר, לו לא אחווה אף סוג של סבל. ולמרות זאת, בכל מעגלי הקיום, כל סוגי הקיום שלנו, אנחנו עדיין חווים איזשהו כאב מסוים, וחסרים את העושר שאותו אנחנו מחפשים. עכשיו, מצב החירות, שהוא מצב שמתואר במסורת הבודהיסטית, הוא דורש לימוד או הבנה שהיא הבנה, או לימוד שהוא יותר נרחב, הבנה שהיא יותר ספציפית. כי בעצם המצב החירות הוא מתואר על ידי מצב שבו אין שום סבל או כאב שאותו אנחנו חווים, ואנחנו שרויים במצב של עושר שהוא עושר מתמיד. אז מה שצריך לשאול את עצמנו הוא איך דבר כזה אפשרי? מה יהיה דרך שבה אפשר לפתח את מצב החירות או להגשים את מצב החירות שהוא מצב שנעדר כל סוג של סבל, מצב שבו אנחנו שרויים באושר שהוא אושר תמידי. הדבר הזה כרוך במה שנקרא הפסקות אמיתיות. כשעוסקים בשיעור שנקרא ארבע אמיתות, ארבע אמיתות הנאצלים, האמת השלישית נקראת אמת ההיפסקות. ההיפסקות האמיתית של הסבל וגורמי הסבל היא משהו שדורש הסבר מסוים, הסבר שהוא די נרחב וגם מחשבה או הרהור על ההסבר הזה, כדי להגיע למסקנה שההפסקה האמיתית הזאת של סבל וגורמי הסבל היא אפשרית. גן מתייחס לזה בשיעורים הבאים, זה דברים שניגע בהם. שוב, הדבר הזה דורש הרבה מאוד מחשבה, אז אולי לא הכי פשוט להבין בצורה מיידית איך דבר כזה אפשרי. אז דן, כל זאת תשובה שקשה, זה שיעור לשיעורים. דן, כנראה, מה שיעור דימוי שמה טוב, זה מה דוי. כמו שגן אמר, כשמתחילים עם שאלות, במיוחד עם קהל ישראלי, אז השאלות אף פעם לא נגמרות. אז למרות שיש לכם עדיין שאלות, גשלה גם רוצה להתחיל עם הטקסט, כדי לוודא ש... נצליח ביומן הקרובים גם לחסות חלק מהדברים שהוא רצה לדבר עליהם. אז מה שהוא יעשה הוא יתחיל ללמד, אבל הוא גם יסגור את העיניים כדי שלא יראה שאנשים מצביעים, כי אנשים מצביעים אז הוא כמובן, אנשים יצביעו, אז יכול להיות שהוא ייתן אפשרות לשאול שאלה ואז יהיה לנו שוב דיון, אז הוא יסגור את עיניו ונראה איך זה מתחיל. נראה אם אנחנו מצליחים לחסות חלק מהטקסט. אז, שנה, תא שום שידי תנדה סום לגוואי, תא
다 숑디 아니나 체스나 민데 갸세 라레 소디 마시오레 갸세 스디 담바 아니나 창조 셈바스요 다 창조 셈바스나 간데질라 시요레 나와이나 아니나 테나 미 상에 스지도아 미데 야고레 미 도자레 스 미 상고다 냠바스엔디 셰 체중 거리 자비요 마레 아니 중아레 자가라이나 아니나 리텔라 토메 시우티요레 리기 차네 코아 미 상에 시요 마레 미 상당에 스디 카레스나 셈 상에 거네 셈바 상에 아니라 거네 아니 미디 상보레 미 아니라 도자레 시고레 자다 셈바 상보스나 참바나 제와다 셴덴지 삼바 투스테 아니라 셈 상보스 요르와 다 셈바 냠바 스디 카레 슬라와이나 다 콘도 마이게 아니라 타도라 소레 뉴모 디즈텔라 셈 냠바 스요 셈 냠바 인데 도제 카레 슬라 딘데 시와 칸시 줄레제 대와이나 뉴모 코랑게 체니 코랑라 랑 아 시와 칸시 랑게 줄레제 대와이나 셈 아 시스타 셈 마시베 넘바체 아니라 동에 버체베 아니라 지 아 지 아 동에 버체바 시와 제다 아 딘데 인자 셈 멤버스고 다 뉴몽게 리칸 임바투스 셈 멤버스 자다 뉴몽 카투 슈크체 예 데게지 미데 미 멤버스고 다 디 도조 뉴모 여다 요아르티 이나 디 도조 참바다 제와 셴뱅지 삼로 카스 슈크체와 요겐지 디즈티라 미 삼보스고 다 참베 셴뱅지 삼바 타르토바데 가르레스나 장주 셈바스 근데 장주 셈스엔티 셴뱅지 타르토바데 델레 셈사와 다 자와 니니 셰요 마르 딘데 이 장주 셈 아 베 셴뱅지 삼바 타르토바 딘데 유라 덴데게 칸사지라 장주 셈바스고 어떤 딘데이 자세 장주 셈바 디 다 냠레 지 아니라 라레스나 냠수 우수디 냠레 어 디지털 답에 자첨부 쇼지와르티 디 아 우주 통미 상보세 면서 되게 남아지래 뒤랍 죽지 봐 두진 안으로 좋은 게 이제 빼아 빼 용다란 제